אתה מצוי בסכסוך עם שכן ואתה לא יודע איך להתמודד עם האירוע הזה. לפעמים האירועים האלו מסתיימים באלימות ויש תיקים פליליים שנפתחים לכל השכנים, וחבל. אנשים נורמטיביים ללא עבר פלילי מסתבכים ללא שום סיבה. ובכן, אם שכן מתנכר אליך, מתנכל אליך, מציק לך לבני ביתך, יש דרכים להתמודד עם העניין הזה. אנחנו מתמחים בתחום הפלילי למעלה מ-20 שנה. תפנה אלינו לייעוץ ונסביר לך כיצד להתמודד עם שכן מטריד, כיצד להימנע מאלימות וכיצד להביא להפסקת ההצקה של השכן וההטרדה שלו.